שבי, אוקיי? שבי. איך קוראים לך? כן. סיוון. סיוון. סיוון, אני מבינה שבאנו לצבוע. לצבוע, כן. לא סגורה עם לצבוע. כחול. כחול. אני רואה כחול. אני לא. סבבה, כחול. לא כחול. אז אולי אדום. אדום? אדום? כן, ופוני, וואי, תסתכלי. אני לא כל כך... זה נראה מדהים. מה, את צוחקת עליי? לא, אני... אוקיי, רגע, בוא נחשוב על צבע. סגול. כן. האמת היא שאת זה חשבתי על... תראי. חשבתי אולי ש... תלתלי. חשבתי שנצבע את השיער שלי קצת יותר בהיר ממשהו עכשיו, ושנעשה קצת גוונים של שמש כזה, גוונים של דבש, ואולי כזה החנקה טבעית, אם יש. מה את אומרת? רובן, אני אחזור אליך, לקוחה קצת מדברת דברים עזועים. כן, ביי. חשב סיוון, אולי על משהו יותר טבעי? טבעי? טבעי. דוריס, אשתה מתחלנו! קל! וואו, זה טוב. אני נראית ממש כמו לפני שצבעתי. טובה לעצמך. מה, פאקינג? עכשיו נעשה כמה תסרוקות, כמו שאני אוהבת. טוב, אתמול אמרתי למושיקו שאם אני לא עושה למישהי תסרוקת בקבוק, תתחיל זה אלינו רק טוב לסך שלי, לא? יש סיפור מועדה. לא, הוא לא כבר דוד. תתחיל את כבר הכל. כן, תודה. יאללה, בואי נתחיל. טוב. אני אתחלת. את לא איתנו. אני צריכה שני המורים אותי. לא מספיק טוב. די, וואו, תצחיקה, תפסיק לסגרת. חיים היה פה קארד. דוריס, אשתם התחלנו. קל. סבבה.